Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. טוב, יש עכשיו בדיוק הקראת שמות, אז תנו לי רגע. בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לעוד ולוגמס. טוב, אז כמו שאתם יודעים אני עדיין סטודנטית באוניברסיטה בשנה ג', אז היו לי כבר שני שיעורים. הראשון היה על עסקים באפליקציות והשיעור השני היה ניהול קמפיינים בדיגיטל. כן, אני יודעת שזה הכי מעניין אתכם בעולם, אבל הרגשתי צורך לשתף. ממש עכשיו אני מעלה את הוולוגמס שכנראה ראיתם אתמול על שגרת הבוקר שלי ליום לימודים, ואני ממש ממש מקווה שנהנתם ושזה עזר לכם. האמת שאני ממש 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 מתרגשת, כי היום מיכל מגיעה אליי, וכאילו ראיתי אותה לא מזמן, אבל אני מרגישה שלא ראיתי אותה מלא זמן, יש לי מלא מלא דברים לספר לה, וגם לה יש לספר לי, למרות שאני צופה לה בוולוגים, ואני יודעת חלק מהדברים, אבל זה אחרת כשנפגשים פנים מול פנים, ואני חיכיתי לזה ברמות, כי אתם ראיתם כמה השבועות האחרונים שלי היו עמוסים, גם בלימודים, גם בעבודה, וחיכיתי לזה ברמות, כאילו אתמול אפילו אמרתי לה, ישבתי בעבודה שלי, ופשוט ספרתי את השעות עד שהיא מגיעה, כדי שאנחנו כבר נתראה ושיהיה לנו כיף. כי אתם יודעים כמה אני אוהבת אותה וכמה היא עושה לי טוב. ואחרי העבודה אתמול נכנסתי לקניון נזריאלי, כאילו רוב החנויות כרגע סגורות, אבל יש כמה חנויות כזה שפתוחות, ורולדין פתוחים, וזה היה ממש סוף היום, זה היה איזה 8 בערב, אז היו מלא מלא סופגניות שכבר נגמרו, אבל פשוט אמרתי למוכרת, כל מה שיש פה, מכל הסוגים, תביאי לי שתי סופגניות. אז זה מה שהיא עשתה, ויש פה את הקופסה המהממת הזאת, עם כל הסופגניות היפות מבפנים, אימאלה, וגם פה יש סופגניה אחת שלא נכנסה בקופסה, אז בכלל אני מתרגשת. ואחרי שהיא תגיע וקצת נתעדכן אחת בשנייה, נעשה לכם טעימת סופגניות לכבוד חנוכה של הטעמים המיוחדים של רולדין. ולפני שתשאלו אותי מאיפה הג'קט, אני אגיד לכם שלכל הוולוגמסים אני מצרפת למטה קישור להול קניות לחורף, שיש בו את רוב הבגדים שאני לובשת כרגע. אבל אני כן אגיד לכם שהג'קט המושלם הזה הוא מהדיקה, ואני חולה על הגב שלו וגם על הפרונט שלו, לדעתי הוא מהמם ונוח ומחמם. ואנחנו לא יוצאת היום מהבית, אז שמתי סתם טייץ כזה שהוא מיינס וגרבי בית כאלה. והאמת שממש התעייפתי מהשבוע וגם מהשיעורים שהיו לי מהבוקר, ואני חייבת קפה, אז בואו נכין אותו רגע ונתאפס על עצמנו. יואו, איזה יפה זה, אני יכולה להסתכל על זה מלא. החלב הכי מושלם בעולם, ימי. טוב, קיבלתי פה התראה על הזרדון של מיכל, אז אנחנו נצפה בו בזמן שאני שותה את הקפה, ואז נתקיל אותה בפרטים מתוך הוולוג, והיא לא תבין איך אני יודעת, סתם, היא יודעת שאני אצפה בזה. יאללה. באמת שאני לא צריכה אותה? טוב, אז ההפסקה שלי נגמרה והיא נוצלה היטב, ועכשיו אני פשוט קוראת את התגובות החדשות שלכם על הסרטון החדש שעלה ממש עכשיו, ומסמנת לבבות ומשתדלת להגיב כמה שיותר. אני תמיד משתדלת לעשות את זה איך שהסרטון עולה, ולצערי מתחילה לי עכשיו פגישה בזום, פגישת לימודים. אבל אחרי הפגישה הזאת אני מסיימת עם הלימודים להיום, כי יש לי רק עוד שיעור אחד ממש ממש בערב והוא בלי נוכחות חובה, אז אמרתי שאני לא אכנס אליו, כי בכל זאת מיכל באה אליי ובא לי קצת לנוח, אז זה ממש בקטנה, ואני מאמינה שזה יהיה ממש בסדר. טוב, הפגישה נגמרה, קיבלתי שיעורי בית, אבל לא נורא. עכשיו אני רוצה לסדר פה טיפה את כל הבלגן שעשיתי פה, וחשבתי אולי גם לטטק קצת את החדר ולהוציא זבל לפני שמיכל מגיעה. תהיו בטוחים שאנחנו בשלב הזה שכבר ממש ממש לא אכפת לה, אבל לא בא לי לעשות את זה כשהיא תהיה פה, אתם מבינים? כאילו אני מאוד רכושנית כלפי הזמן שלנו ביחד, אז אני מעדיפה לנסות להספיק לעשות את זה עכשיו, לפחות לסדר ולהוציא את הזבל, שזה הבייסיק. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can't spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under. תראו מי בא, יצא אישר מהמחשב למציאות. מה קורה? בסדר, איך הייתה הנסיעה? היה
היה מושלם. עם מי נחת? כי חשבתי עלייך. אני התרגשתי, סיפרתי להם. מה זה התרגשתי? רשמתי לי, יוליה, יש לי פרפרים בבטן. כן, כן, סיפרתי שרשמתי לך גם. כן, גם כל יום רשמת לי, אני מחכה. אני ספרתי את השעות בעבודה. די, אומייגאד. אז יוליה קנתה סופגניות מרולדין, והיא קנתה כל מיני סוגים כאלה, אז עכשיו נעשה טעימה. יאמי. ככה? וואה, עשינו טאמנל. יאה, בא לי כבר לדפוק את הכל. גם לי, ממה בא לך שנתחיל? יואו, בוא נעשה בעיניים עצומות. אומייגאד, כן. כן, כן, אני אביא צעיף. אני בוחרת לך. סבבה. אם אין לי צעיף. אני טועה איך לקחת את זה מתל אביב. הייתי מתחרפנת, כאילו. לא מטבוס גם. וואו, קשה. שמתי את זה על הברכיים, אין לי צעיף. פעם אחת לקחתי עוגה. אני אעצום עיניים. טוב, סבבה. ואני לא ארמת. אוקיי. אז אני הולכת... רגע, פעם אחת לקחת עוגה מתל אביב? כן. לאן? לבית? לבית. אומייגאד. כן, זה היה ממש מפחיד. ולא נהרס? לא. אין קצת נהרסו, את רואה? פה בזוויות. טוב, אני אראה לכם מה אני הולכת להביא לה. אני לא יודעת מה הטעם האהוב עלייך. אני אוהבת הכל. אוקיי, מעולה. בוא נראה אם היא תזהה את הטעם הזה. זה די קל. כן? כן. לדפוק ביס. וואה. מה את מזהה? שזה מתוק. נכון. לא נורא אם את מתלכלכת. אני יודעת מה זה, אבל לא בגלל הטעם. בגלל השוקולד. נכון. עם המלא מלאות הנפות. נכון, כן. בגלל המרקם. כן. מה, טעים? מה זה? אין לי מושג, אבל בפנים זה ריק. תנסי. הכי ביס מפנק. זה שוקולד? זה שוקולד ואגוזים, זה אגוזים. מה זה, ביסקוויט? נראה לי שכן. זה כמו הרוגי הזה. זה... כן! זה כמו הקורנפלקס. טוב, יאללה, עכשיו אני בוחרת לך. מוכנה? כן. אוקיי, שנייה אחת. יש פה תהליך שצריך לעשות, אז רגע. הבנתי. לא, אבל יש פה כמה כאלה, אז את לא תביני בכלל. נתן לי ספוילר. מוכנה? פה גדול. איזה טעם? לדעתי זה באחד הוורודים. כן. זה טוט? או שזה דובדבן? זה נראה ככה, אני לא יודעת. עוד ביס. וואו. מה זה קצפת תות? משהו כזה. כן, האמת שזה קצפת, זה וניל, ויש פה משהו ורוד, אני לא יודעת מה זה. זה ממש וניל. כן, זה וניל. ממש וניל. כן. והכנסתי כזה לבפנים. המזריק. בגלל זה, כן. קוניתם. הרגשתי תות. כן? כן. וואי, הפרחתי. וואי, זה טעים. זה אחד הטעימים. נגיד, זה נחמד, אבל זה ממש טעים. זה פשוט שונה. כן. זה כאילו פנסי. מאוד. וזה כאילו שוקולד. כן, הוא רגיל. כן, אהבתי. עכשיו את בוחרת. יאה. אני אלך על משהו שממש בא לי כבר לאכול, זה נראה טוב. או, תודה. בבקשה. כונני. אני מוכנה. וביס. עכשיו שימי לב, את עדיין לא הגעת לחלק הטוב, אני רוצה שתתני לק. מעולה. רגע, זה ריבת חלב. נכון. אין, זה ריבת חלב? כן. וואי, זה טעים. כן? מטעים. וואו. זה כאילו פשוט, אבל זה רמה אחרת של... וואי, זה ממש טעים. זה בינתיים הכי טעים. גם אצלי זה הכי טעים. אתם רואים חברים, גם מה שנראה פשוט, יכול להיות דווקא הכי מדהים. בכללי, אני חושבת שהסופגניה הרגילה, עם הריבה והסוכר... או... לא, ברור, אני הרבה יותר אוהבת את הרגיל. אני גם יכולה לאכול כאילו 2-3. מה השיא שלך? וואי, לא יודעת. קודם כל, כשהייתי קטנה, תמיד היינו קונים סופגניות בסופר, כאילו את הכי רגילות, והייתי אוכלת אותן לארוחת בוקר באופן קבוע איזה שבועיים. אז נראה לי הייתי אוכלת איזה 3-4 כזה. כן, נראה לי השיא שלי 5. גם הייתי אוכלת בבוקר במקום כאילו עוגיה. כן, במקום ארוחת בוקר. עכשיו אני בוחרת? כן. טוב, עכשיו יש כבר צמצום אפשרויות. פתאום אני אבחר את אותה אחת פעמיים, אני יכולה. ואז אני אבחן אם את מזהה או לא. וואי, זה נראה טוב ברמות. את מוכנה לזה? תקשיבי, אבל אני צריכה שתתני ביס ענק. כאילו, סבבה, אני רוצה לעזור לך. אוי, אימאלה, את מפחידה. כזה ענק, כאילו. אורמוגוב. יפה. אני יודעת מה זה. מה זה? כל האף שלך גם יודע. זה ריבה. אוקיי, ו? ריבה של תות. יש בזה נשיקות. נכון! נכון! וואו. טעים? לא. תחי עיניים. לא טעים? לא. זה זאת. לא, לא אהבתי.
לא, אני לא מתה על נשיקות. והריבת אימא. הריבה מושלמת. כן. הנשיקה יותר מדי גדולה, אני אוהבת קטנות, לא ענקיות. יואי, טעים לי. כן? זה פשוט ממש מתוק הנשיקה. כן, זה מתוק. אבל הריבה מושלמת. רגע, אבל תנסי אולי ביס של פחות נשיקה ויותר ריבה. נשי את האמצע, ככה, זה ממש נראה טעים. ככה זה טעים. פשוט הנשיקה היא באמת לא פרופורציונלית. לא, היא מוגזמת מאוד. זה מזכיר לי סופגניה, רגילה כאילו. אני כבר עוד שנייה מתפוצצת. מה? אנחנו רק התחלנו, אנחנו הולכות לסיים את זה. ניסינו את כל השאר, נשאר לנו רק אחרון חביב, שזה זה. ככה הוא נראה. לי נראה שזה וניל ושוקולד. זה נראה לי שוקולד מריר. זה לא נוטלה, זה לא השחר. זה שוקולד מריר, כן. ובוא ניתן את זה. זה קצת. זה שמנת. שמנת, כן. שמנת ושוקולד מריר, זה כמו עוגה. האמת שהשמנת ממש טובה. דירוגים. מקום ראשון, אצלי זה זאת. כן, באתי לומר את זה. ריבל חלב. ממש באתי לומר. מושלבת, אוקיי. מקום שני אצלך. הוורוד הזה, עם הכדורים. כן? כן. מה שלך? נראה לי שמקום שני אצלי זה דווקא זאת, שלא אהבת. עם הנשיקות והריבה. בגלל הריבה, אהבתי אותה ממש. מקום שלישי? כן. טוב, נראה לי זה די ברור. גם אצלי. זה, עם האחרון שטעמנו. שמנת ושוקולד מריר. אז מקום רביעי זאת אצלי, שהיא כאילו הייתה סבבה, והמקום האחרון זאת אצלי. וואלה. כן, לא הצלחתי להבין מה אני אוכלת האמת. אז אצלי המקום הרביעי זאת עם הריבה, והמקום האחרון זה זה. השוקולד הרגיל עם האגוזים. זה אגוזים. כן, לא ממש הרגשתי את האגוזים. בא לך שנטרוף? יאללה. יאללה, בוא נטרוף. אני עושה הילוך מהיר. יאללה. תאכלי את הזה, טעים. תביא לי. זה לוז. נכון. טעם ונוטלה. כן, כן, נכון. ראיתי לך מה? נראה לי ראיתי כמה פרקים. היה לנו משימה, בעונה הראשונה נראה לי, למכור סופגניות בדרך מקורית. אז הקבוצה הראשונה עשתה קמפיין שכאילו אתה בא, אתה נהנה מהסופגניה ואתה משלם כמה שאתה רוצה. והקבוצה השנייה לקחה את הסופגניות הקטנות, היו סופגניות גדולות וקטנות. ומה שהם עשו, הם את הסופגניות הקטנות עשו בתור סופגניית בריאות. כאילו שהסופגניה הגדולה הרגילה, המשמינה, עולה 6 שקלים, והסופגניית בריאות עולה 12 שקלים, בגלל שכאילו יש בה חצי מהקלוריות. מבינה כאילו את החשיבה? ועטפו את זה כזה יפה וזה, ואז באה מישהי שהיא אחרי אימון כזה, קראה לכל החברות שלה, ובעזרת הטכניקה הגאונית הזאת הם פשוט עשו מלא כסף. וואי, זה ממש גאוני. זה ממש שיווק. מעניין כאילו אם הם נתנו רעיון לכל מיני אנשים. נראה לי שאנשי שיווק לא צפו בזה. כי זה של ילדים, זאת חרמה. חבל, זה נשמע גאוני. ככה ואז היא מתנהגת כשהזמנו אוכל, היא פשוט דורשת אותו. את קולטת? חברים, זאת חתולה עם אופי, תכירו. היא ממש פסטה. אנחנו הולכות לצלם עכשיו סרטון לערוץ של מיכל. ולכות. יואי, הלכה? כי היא לא אוהבת את המצלמה שלי, שתדעי כל פעם שנתחיל לצלם, היא לא אוהבת. באמת? כן. יאה. טוב, אז יש לנו את אותה פיג'אמה, כי צילמנו מסיבת פיג'אמות לערוץ של מיכל. כמובן תראו אצלה בערוץ. ומה רציתי להגיד? מה אנחנו עושים? לסיים את הוולוג. טוב, אנחנו ממשיכות לעוד יום ביחד. עכשיו אנחנו הולכות לערוך את שני הוולוגים שלנו. ממש ממש מקווה שנהניתם מהוולוג, ומזה שמיכל בא, אני ממש נהניתי. זהו! למה אין פוקוס? ביי יוש!